שטויות שיוטיובריות יופי בחיים לא יגידו. אז אם נהניתם מהסרטון, אל תירשמו לערוץ הזה. לא, ברצינות. לא, אל תירשמו. תפסיקו, אל תעשו את זה, אל תירשמו. אם לא נהניתם מהסרטון, אז כמובן אתם יכולים לעשות אנלייק. אני שונאת איפור. אני שונאת כלבים. הרבה זמן לא עשיתי לכם סרטון קניות, וזה משום שאני שונאת קניות. הסרטון הזה זה סרטון ספונסר. החברה אמרה לי לשקר לכם על המוצרים שלה ולהגיד שאני אוהבת אותם, אבל אני בעצם שונאת אותם. אני לא יכולה לעשות לכם את האיפור היומיומי שלי כי אני בכלל לא מתאפרת, וכמו שאמרתי לכם, אני שונאת איפור. אפילו שזה ערוץ על איפור, אני קונה את זה רק כי זה מותג. רציתי לעשות לכם את הבויפרנד טאג, אבל חבר שלי התנגד להופיע בסרטון, אז כמובן שנפרדנו. ואני לא אעשה לכם את הטאג הזה. וואי, יש לי קאקי. ואל תשכחו לא להגיב לסרטונים שלי, כי אני לא אקרא שום תגובה שתכתבו ואני אף פעם לא אענה לכם, כי אין לי זמן אליכם בכלל. אם אהבתם את הסרטון, לא צריך לעשות לייק, באמת, אל תעשו לייק. נראה לי שיש לי נוד. וואי, איזה סרטון משעמם זה. אני אכבה את הנר הזה. אני לא רוצה להיות כמו שאר היוטיובריות יופי ששמות נר ברקע. זה כזה דפוק. וואו, הסרטון הזה יצא ממש ארוך, מי יראה אותו בכלל? טוב, אז זה כל הסרטון, מקווה שסרלתם כל הסרטון, תזכרו שאני שונאת אתכם מהירח וחזרה, לכו תמותו, ביי!